60 years of style. פיאט 500 חוגגת 60 שנה של סטייל, ואתם נהנים מהזדמנות חד פעמית. חבילת פיאט 500 רילקס, הכוללת דלק מתנה עד שנה וגם טיפולים עד 3 שנים, וכל זה רק ב-599 שקלים לחודש ל-36 חודשים. בכפוף לתשלום מקדמה ויתרה בסוף התקופה. Trans Change. Icons are forever. פיאט. כוכבית 9500.